השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. כלומר, כשהשם נותן לך, אתה יודע שזהו, תגיד תודה רבה. כשהשם לוקח לך, ורק הוא לוקח לך, רק הוא לוקח לך, אבא שלך צעק עליך, אבא שלך לא רוצה לתת לך ירושות, אנשים מסוכסכים שנים, מוכנים להרוג אחד את איש את רעהו, איש את אחיו, למה הוא קיבל בירושה ככה וזה קיבל בירושה ככה, למה זה קיבל כאן וזה קיבל כאן, אבל בורא עולם צועק מלמעלה, אני נתתי את זה, תקבלו את זה באהבה, אני גזרתי את זה. מישהו יכול לקחת לך חלק בירושה אם הקשם לא יגזור את זה? אף אחד לא יכול לקחת ממך חלק מהירושה אם הקדוש ברוך הוא לא יגזור את זה. רק בורא עולם נותן, ורק בורא עולם מחליט מי יקבל ומי לא יקבל.